אז אני עכשיו בסנטר בתל אביב. אין לי מושג לאן אני צריכה ללכת, כמו תמיד, אני גרועה בכיוונים. היוש, איפה אתה? הנה אפריל, זה מול, כן, כן, זה בחוץ. יואו, זה סלפי? כן, בטח. ביי, יום טוב. אתה בצד הנכון, אני באה אליך. מצאתי את היעד, אני עכשיו בדרך להשקה. מה קורה? מה, ולוג? כן, ולוג. עוד יום, עוד ולוג. אז אני כאן עם מקסו, שבטח אתם כבר זוכרים אותו מהוולוגים שלי, החבר הכי טוב של אדיסון ריי. ובילי אייליש. וואלה, באתי רעבה, ישר לנשנושים. יאללה, בשעה טובה. מקס בפעולה. וואי, איזה מכוער אני במצלמה שלך, מה יהיה? איזה מגזים, אתה חתיך תמיד. תודה. תמיד מיכל אומרת לי שאני חתיך. הוא יכול לדגמן, אני לא מבינה איך לא. יאללה, קדימה, קחו אותו, קסטרו, פוקס, יאללה, לדגמן. קדימה, חבר'ה, ברברי. אל תזכרו. את יודעת מה אני הכי ממש זוכר? אוקיי, לפני מלא שנים אני ומיכל הלכנו ביחד לעזריאלי, כאלה פריפריאליים, ואז הלכנו לעזריאלי ונסענו ביחד ברכבת, כאלה פריפריאליים. ואני זוכר שכל הנסיעה, לקחתי את המצלמה ופשוט שלשלתי מהפה שטויות, דיברתי מלא למצלמה של הוולוג, ונזכרתי בזה, כי כל פעם אין לי, שאני רוצה לעשות סרטונים נגיד, פתאום אין לי תוכן. ואז אני אומר, בוא נעד כל התוכן כנראה בזבזתי על מיכל מצב 2018. יו, אז אני חייבת לך כאן אחוזים. אז בסדר, אנחנו נחזור לשלשל מהפה עכשיו. מותר להגיד לשלשל ביוטיוב? תגיד תחת, תגיד לשלשל. את מצנזרת את זה עכשיו? לא. זה פעולה לגיטימית. מה שאתה רוצה להגיד את זה? תגיד. רק אל תגיד ביפ ביפ ואתה יודע. אתם יודעים שנגיד כוכבי רשת לא רוצים שכאילו יעלו את הסרטון שהם העלו? נגיד עכשיו מיכל מצלמת אותי לסטורי ואני לא רוצה שיעלו את זה, אז אני אומר... ואז... ואז הלך הסרטון. שימי צנזור גם על הפה. אני אצנזר את זה. ואז הם מוחקים את הסרטון, כי ביוטיוב אפשר לערוך, אבל באינסטגרם לא. אוקיי, אני כל כך הולכת לשים ביפ על מה שהוא אמר. אבל את חייבת גם להסתיר את הפה, כי האנשים ידעו מה אמרתי. מה? ברור שאני שמה, אימאלה. רוצים לראות איך התלבשתי היום? בואי. יאללה. וואי, איזה בלוגר. מה קורה, יו גייס? תראו, אז בואו נעשה לכם סקירה. נעליים מריבוק. נכנס, גנבתי לחבר שלי, נראה לי קלווין קליין. האמת שתקשיבו, אני ממש ממש אובססיבי לחולצות טישרט לבנות. היה לי פעם קטע שהייתי הולך לרנואר, דופק איזה 40 חולצות, כאילו דופק קונה. ועכשיו קניתי זאת מהוגו בוס, כי היא פשוט יושבת עליה ממש ממש טוב. וזה מקסטרו ב... 50 שקל. האמת שקלעת בול. די, זה הלוק שלי, חברים. בוא נעשה, נעשה לך פינס. אומייגאד, תראו אותי, יו, איזה דוגמנית. סתם לא. אני צינית. מה קורה, מיכל מצוב? כאן יש לנו את מיכל מצוב שלובשת בביגוד מעט. בעיקר שיעין. יש כאן גם קסטרו. תעשו איתנו קמפיין, הם לא רואים את זה, לא משנה. אם אתם רוצים, אנחנו מוכנים לעשות קמפיינים להכל. למה? כי אנחנו רוצים דוגמנים. למה? למה? אין שום סיבה. אני לא יכולה להיות דוגמנית, אבל אתה... למה שלא? אני לא כזה גבוה. אתה חיה, אתה ממש גבוה. לא, אני לא. כן. איך אני נראה גבוה? אני... את מכירה את האתגר הזה בטיקטוק שמושב ככה? מה? אתם מבינים שהוא מביא לי מלא תוכן ואחרי זה אצלו אין תוכן? לא רק ב-2018 הוא הביא לי תוכן, גם עכשיו אין יותר תוכן. אולי אני אהיה יוטיובר גם, מה אתם אומרים, גייז? חייב עכשיו. אבל אני אגיד לך מה, את מצלמת ואז עורכת לבד בבית את כל השלוש שעות חומר שיש לך? כן. כמה ימים זה לוקח לך? כמה ימים? כמה שעות. כי כבר נהיית פרו. כן. ואם נגיד את לא פרו ואת כזה עלובה כמוני? אני תמיד עלובה. ילדים, אל תלמדו ממיכל. Don't be עלובים. אם אני אעשה ככה, רק יהיה לי גומה. יש לך גומה? לא, יש לי קמטים. יש לך גומה בסנטר, פה. יש לי טוסיק סנטר, סנטר טוסיק. סנטר ישבן. תנחשו מה הפרש גילאים ביני לבין נבו. מיכל בת 42, ואני... תגיבו את התשובה, ואנחנו עכשיו נגלה לכם, לא לרמות, 3, 2, 1, נבו בן 24, אני בת 27, סך הכל 3 שנים. כן. בקטנה? אבל אנחנו אותו דבר. כן, נכון. גדלנו ביחד. לגמרי. כל הילדות שלנו ביחד. בוא, אני מכירה אותך מלא שנים. מגיל 20.
בגיל 20, או 19 אפילו. אני מכירה אותך 4 שנים. נכון, זה מלא. מלא ממש. זה ממש חברות אמיתית. יו, אני בהלם. איזה קטע. שתבינו, אנחנו הכרנו אחד את השני לפני הטיק טוק נראה לי. לפני שהיה טיק טוק. שהיה עוד מיוזיקלי. אני זוכר שפעם ראשונה פגשתי את מיכל, אני אגיד לכם מתי. חזרתי מהצבא לטינק ובפורים. בדיוק בתקופה הזאת של השנה. שירז בא ועשינו סרטון ליוטיוב, עדיין הוא קיים ביוטיוב. סרטון תחפושות וסוגי תחפושות. נכון. בלובי של טינק. נכון. טינק זה היה הסוכנות שלנו. קיצר, אז היה סרטון שם והייתי אחד השבורים ומיכל. זה עדיין ביוטיוב. יש לזה 300,000 סרטון כאילו. אומייגאד. זוכרת? כן. קצת שגנבו לי את האופנה. באמת? כן, נשארה לי רק הקסדה הזאת. די! תראה לנו את המשקפיים החדשים שלך. זה משקפיים מקרולינה. עכשיו תשימו לב, כי עוד מעט אנחנו נרד למטה, ואתם תראו שהם גוורניות עדשות כאות. אה, באמת? מה, משקפי שמש? כן, זה רק משקפי שמש. אני חייבת לראות את זה בלייב, אומייגאד. יאללה, קדימה, תראה לנו את זה בפעולה. עכשיו זה שקוף. אומייגאד, אומייגאד. זה שקוף. רגע, אומייגאד, זה משנה צבע, כן, כן, כן. את ממש רואה? כן, כן. יו, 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 יו. עוד שנייה. משקפי שמש. זה כבר נהיה כן, נכון? כן. אומייגאד, זה באמת נהיה לי כן. יו. איזה מגניב. וואי, חזק. אני כאילו לא מבין איך אנחנו ב-2020 ואף אחד לא מדבר על זה שיש משקפיים שמחליפות את העדשה שלהם. כאילו מי צריך מכוניות מעופפות, זה הכי לא מוכן. וואי, ממש. לא שימושי. זה היה ממש ביוש. אנחנו נחזור בבלוג הבא, מבטיח. הגענו לשרונה ואנחנו רעבים. מאחורי הקלעים של הסטורי של מקס. הזמנו מקסיקני, יש כאן צ'יפס, סלטים מאבוקדו, עגבניות, נאצ'וס. הוא לקח טאקו ואני לקחתי בוריטו ולימונדה. תראו איך הוא משקיע, עושה כאן פלאשים, ממש כמו בר. כמה זמן שלא אכלתי בוריטו, זה נראה כמו אימא לבאבלה. מוקבנג. איך אני עושה את זה בכל ולוג? מקס רואה את הוולוגים שלי, אז הוא כבר יודע מה אני עושה ולא עושה. הוא אומר לי, אה, את היית שם, ואני אומרת לו, איך אתה יודע? אז הוא אומר לי, אני רואה בוולוגים, אני לא ידעתי שהוא רואה. איזה כיף שחברים מפרגנים, כאילו. אני כפי הדוק של מיכל. וואו. מה אתם מעדיפים? בוריטו או טאקוס? בוא ניתם נאצ'וס. וואי, אני כזאת חזירה. אוו, תראה איזה ביס יפה עשיתי לעצמי. זה כמו דוריטוס. זה הרעיון. כן. הגעתי לרמת גן ויש לי כאן בסטי חמוד, שלום חתולי. וואי איך הוא בועה, זה כזה מתוק. יש כאן בית ספר מאחוריי, מעניין אותי אם יש כאלה מכאן שאתם בבית ספר הזה. איפה הוא נעלם? מה? הוא הלך, אוקיי. אנשים יחשבו שאני מדברת לעצמי. אני במילא מדברת לעצמי, סתם לא. ואתם לא מבינים איזה פדיחה. אני יושבת לי כאן על הספסל, ואנשים תוך כדי עוברים כאן, באים, הולכים, ואני תוך כדי מצלמת טיק טוק, מוזמנים לעקוב אחריי. אני מסיימת לצלם את הסרטון, ומה אני מגלה? שנתקע לי פטרוזיליה בשן, או כוסברה, אני לא יודעת מה זה, אבל אני לא מצליחה להוציא את זה. אני לא רוצה שיראו את זה. אם אתם רואים את הסרטון הזה בטיק טוק, תדעו שיש לי פטרוזיליה בשיניים. מינה בסטיז שלי, או החבר'ה הטובים, איך הם הולכים בצורה מפחידה. מי את? או אתה? אין לי מושג אם זה בן או בת. תקשיבו, אני בבעיה. אני לא מצליחה להוציא את הפטרוזיליה מהשיניים. מה אני אעשה? אתה יכול לעזור לי? הוא נראה לי רוצה לישון. איך אפשר לזהות אם זה בן או בת? אני צריכה לראות את הלמטה. איו! אוי, יונה לי. איו! אימאלה. שמאלה. הולך להיות כאן תקיפה. יו יו יו, רק שלא יפגעו בי. נתעלם ממה שיש לי בשיניים. וואי, איזה פדיחה. אני מקווה שלא ישימו לב לזה. האמת שאני מתרגשת, כי אני עכשיו הולכת ליום הולדת של צופה שלי. קוראים לה ליה, והיא חוגגת יום הולדת 11. היא כן יודעת שאני הולכת להגיע, ככה שאני לא אבהיל אותה. אז פגשתי כאן כלב חמוד, וחוץ מזה יש כאן גם ילדה מהממת. איך קוראים לך? מיה. מיה? או, שם יפה. תודה. איך קוראים לכלב? אוסקר. וואי, איזה כלב זה? פודל טוי. יואו, פודל, הוא כזה נעים. יואו, מתוק. אוסקר, אומייגאד. הוא בא אליי. יואו, הוא מלקק. שלום. אני כאן. ביי. התחוויתי לך. גיא, תגידי שלום. היי. יו, אבל איזה מגניב זה, אימא, צריך להתרגל לזה. זאת ילדת היום הולדת, ליה. מתרגשת? מאוד. אני אראה לכם את העוגה. זהו, אני ולוגרית. ילדה בכיתה ת' עשתה את העוגה הזאת?
יו, זה מטורף! שלום, הוולוג של מיכל, אומייגאד. רציתי לשתף אתכם שאני עושה כמו מיכל, שימי. תודה שתראה את זה, בעריכה. אה, מיכל מעתיד. רק תראי, אני אתראי את התמונה. אני אעשה לך כן. יאללה. אוקיי. פה הדלת. זה אימת. האיפור? אה, ספרי לנו שאת עושה את השימי המפורסם. רגע. הופה, שימי שימי. וואי, איזה חדר יפה, אני ממש אוהבת שזה ורוד. אני תמיד מבלגנת לו. וואלה. יואו, זה פינטרסט. זה ממש כאילו מהמם. וואו. אז יש לנו כאן כמה חברות. שלום. יאללה, בוא נתחיל את היום הולדת. אז דבר ראשון, אני רוצה להכיר אתכן. אז יש לנו את ליה. אז אני כאילו מציגה לכם את ליה. אנחנו זמרות. אז שלום, והיום בחדשות שלנו. שלום, איזה גאווים, מחר הולך להיות קריב. בוא תראה מה פספסת. אני מצחיקה. תקשיבו, משהו מדהים שעכשיו הבנות סיפרו לי שכמעט כולן כאן תרמו את השיער שלהם. לא, לא, סיפרה, אני הייתה טליפה. רגע, שנייה, אז מי תרמה? אני תרמתי, היא תרמה הרבה תרמו. סך הכל 6 בנות מתוך 10 תרמו את השיער מכל הבנות שכאן. זה מטורף. וגם אני 7. כל הכבוד לכן, ו... אם אתם יכולים לתרום שיער, אז... תתרמו! זה השיער שהיה לליה. וכאן היא תרמה, וואו, עצמה ארוכה. אנחנו משחקים במשחק הזה. זה הגמר הגדול, מי תנצח? דווקא שיפורים. לשנה הבאה את ליה ואת אני אברך עכשיו את ליה. אני מאחלת לך דבר ראשון שהמשפחה שלך תתגשם, אמן. אני רוצה להגיד לך שאת ילדה מהממת וחכמה ויפה, ואני בטוחה שאת תצליחי בחיים. אני בכל זאת אאחל לך מלא בהצלחה בחיים, ואני כל כך שמחה לחגוג איתך ואיתכן. אתן ילדות מהממות לגמרי, והיה לי ממש כיף להיות איתכן, ומזל טוב. מזל טוב. מפה לשם אני עושה סיבוב בכל הארץ. אימאלה. אני הולכת לפרימיירה של סרט ישראלי, אז הולכים להיות שם כל מיני סלבס נראה לי. הגעתי לסינמה סיטי בגלילות. יואו, שמו כאן שטיח אדום.